אל תורג'מן בתור לוסיפר מורנינגסטאר מהזבין הוטל. הגיהנום, המקום בו כל החוטאים הכי נוראים מתגוררים במקום הזה שהם קוראים לו ביתם. מעליהם יש את 7 החטאים ששולטים על כל פינה בגיהנום. אך מעל כולם קיים האחד אשר מושך בחוטים. הוא המולך אשר גם ידוע בכינויו קיסר הגאווה והיוהרה, המלך האכזרי ששולט ברוע ובכוחניות על כל 7 הטבעות. השליט העליון ששולט בעולם התחתון. אתה כזה נפלא, מלך לוציפר. תודה לך שהמצאת אותנו. אתה כזה חכם ומוכשר ומלא כישרון. המלך הטוב מכולם. תודה. ואין על מה. אתה מאושר? לילית? מה? כן או לא, לוציפר? כן. עכשיו, את יכולה להגיד לי מה... איך אתה מסוגל לחיות עם עצמך אחרי שהרסת לכולנו את החיים? אבל זה לא הכל באשמתי. זאת לא אשמתי שעזבת אותי בגלל המעמדות של המלכות. תראה לאיזה מצב הגעת בגלל חלום דבילי שלא הצליח. אני יודע, אבל את חייבת להבין, אתה יודע שהיא צודקת, נכון? מיכאל? מה אתה רוצה ממני? שתודה. תגיד בשפתך שהכל רק באשמתך. אם היית מקשיב לאבינו, כלום מזה לא היה קורה. ולא היית נותן לחווה את פרי הדעת. ולא היה דבר כזה רוע בעולם בני האדם. היית צריך להפסיק לחלום, כמו שאמרנו לך. כמו שכולם אמרו לך. אתם לא יודעים מה היו הכוונות שלי. אפילו במשפט לא נתנו לי להצהיר את הכוונות שלי. כולכם העלמתם עין שהייתי צריך אתכם. איפה הייתם? סגרתם את עיניכם שזעקתי לעזרתכם. אפילו שרה. כולכם הפניתם לי עורף. חדל קשקשת. מספיק עם השטויות שלך. תמיד היית מטרד למשפחה שלנו, בעיקר לאבא. אני שמח שהעיפו אותך ממנה. לא הייתה לך בושה. היית פעם הכוכב הנוצץ מכולם. עכשיו אתה כוכב נופל שכל מה שנשאר ממנו זה אפר. מנסיך טהור של גן עדן נפלת להיות מלך מלוכלך של הגיהנום. ועכשיו מתרכב בגיהנום שבישל לעצמו. מספיק, תפסיקו כבר, די כבר. בושה! תסתלקו מכאן! תמתינו בזמן שאנחנו אוספים ברווזוני גומי מזהב מהרצפה. על פי חוזה אסור לנו ללכלך את הבימה הזאת, או שמוציאים אותי אישית להורג. אוקיי, אם מישהו רואה עוד ברווזון גומי, אל תגידו לאף אחד.